נצרף את פרופסור ירון זליכה. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, שרון. אז קרפור תפתור את בעיית יוקר המחיה, פרופסור? זה בהחלט צעד חשוב מאוד בפתרון הבעיה, אבל זה בהחלט צעד שהוא לא יכול להספיק, מכיוון שאנחנו עדיין עם המכסים ועם מכסות היבוא, ועם התקינה הישראלית שחוסמת את היבוא החופשי והזול מאירופה. אז אם אנחנו כבר פותחים את השערים ומכניסים שחקנים חדשים, בוא ניתן להם לעבוד, בוא ניתן להם להפוך בשבילנו את השוק. מה, כמה שנים אנחנו עוד נשלם עשרות אחוזים יותר יקר מאירופה? לא נמאס לנו? לכן מבטיחים לנו שזה יהיה יותר זול מהרשתות הישראליות האחרות שפועלות כאן כרגע, אבל יותר יקר בהשוואה לאירופה. כן? נכון, אין לי ספק שזה יהיה יותר זול, ואין לי ספק שהם גם מביאים את אירופה לישראל. אבל הם יכלו לעשות פה מהפכה של ממש, ולא רק הם, להכניס עוד הרבה שחקנים. אנחנו צריכים לעשות שינוי יסודי. ולצערי, הממשלה משחקת. בוא ניקח לדוגמה עם קרפור. הם נתנו הקלות זמניות לקרפור לביטולי מכסים ומכסות ותקינה וכן הלאה. אבל למה זמני? ולמה לחלק מהמוצרים? למה לא גורף באופן קבוע לכל השחקנים החדשים שיכולים לבוא ולעשות לנו שינוי דרמטי? על מי אתם מגנים? אתם לא רואים שהכלכלה נחלשת, אתם לא רואים שהאינפלציה יוצאת לכם מהידיים, אתם לא רואים שהכנסות הממשלה ממיסים כל חודש יותר נמוכות מהחודש הקודם. מה קורה כאן? תגיד, על מי אתה שם את האחריות לגל עליות המחירים, זה שאנחנו רואים עכשיו החלב, שזה בכלל הסכם שנחתם עם השר פורר לשעבר ושר האוצר ליברמן, כל הגורמים שטיפלו בשוק החלב, זה נכון גם מוצרים אחרים או שאין לך מושג? לא, יש לי מאוד מושג, ובוא ניקח לדוגמה את מחירי החלב. אתה צודק שהשר האוצר ליברמן שינה את נוסחת המחירים. אבל איזה שינוי הוא עשה? הוא לקח בחשבון משקל גדול יותר של העלויות של מחלבות קטנות, בעוד שאנחנו יודעים שהעלויות של מחלבות גדולות הן הרבה יותר זולות. אבל תנובה שולטת ב-70% מהשוק. אז הוא בעצם נותן לתנובה את התמחיר של מחלבה קטנה, כשהיא בעצם גדולה. אז למה שתנובה תרוויח עלינו עוד מיליארדים כאילו היא מחלבה קטנה? אתה רוצה לעזור לקטנות, תן כסף לקטנות. והיבואניות הגדולות שמעלות מחירים עכשיו, זה גם קשור לעליות של החלב והלחם וכו'. שמענו זה קשור בעיקר לזה שיש לנו כבר חצי שנה ממשלה שלא עשתה שום שינוי, לא יצרה שום הרתעה, לא על היבואנים הבלעדים ולא על המונופולים. בוא ניקח דוגמה, שוב פעם קונקרטית, ערב פסח, אימץ בית המשפט העליון, חוות דעת שהגיש לו היועץ המשפטי לממשלה לפני שנה, בתקופת הממשלה הקודמת, שהיועץ המליץ לבית המשפט העליון לרוקן את החוק שאוסר על מונופולי לגבות מחירים מופרזים. אימצו את ההחלטה הזאת, ביטלו את החוק הלכה למעשה. אבל סליחה, כבר חצי שנה יש לנו ממשלה אחרת. אני צועק כבר חצי שנה, תודיעו לעליון, אנחנו לא עומדים מאחורי החוות דעת הזאת, אנחנו ממשלה אחרת, אנחנו כן רוצים לאכוף את החוק הזה. חשבנו שבית המשפט מגן על חלשים ושהכל בסדר עם מערכת המשפט. אתה מבין לאן זה מתחבר לנו? בית המשפט זה המקום של הגזלנים. אוקיי. אם אתה גזלן, מונופול, יבואן בלעדי או בנק, אתה מקבל חגיגה בבית המשפט. תמיד יגנו עליך, תמיד ידחו את התביעות שתובעים אותך, תמיד יפרשו את החוקים לטובתך. בית המשפט זה המקום של האוליגרכיה. זה בית המקדש של האוליגרכיה בישראל. אבל למה הפוליטיקאים מהימין צריכים לשתף עם זה פעולה? הם כבר חצי שנה בשלטון. אוקיי, כי אתה רואה, מנסים לשנות, אז מה קורה? אני לא רוצה להיכנס לך לתוך הדיון הפוליטי הזה, אבל ככה זה נראה. פרופסור זליכה, תודה רבה בשלב הזה. תודה.